מה, אמיתי שהשקעתי ככה באושוויט ובכלל לא רואים את הכיתוב של הטישרט? אולי אני כזה אעשה בכאילו, כאילו אני מתמתחת ואז לא משנה. היי כולם, איזה כיף שבאתם לצפות בסרטון שלי. האמת שאני מצלמת לכם את הסרטון הזה בצורה ממש לא מתוכננת. פשוט עשיתי טעות סופר חמורה, אלוהים, איזה טעות של טירונים, מה, איך זה קרה לי? אני חזרתי לפני כמה דקות מטקס סיום קורס של אחי, גמורה מעייפות, מעוסקת, וחיכו לי חבילות בתיבת הדואר, וממש לא יכלתי להתאפק, אז ככה לקחתי את הסנאפצ'אט ופשוט צילמתי את כל החבילות שקיבלתי. ותוך כדי פתיחה של החבילות אני אומרת, אומייגאד, איזה חולצה מגניבה, חולצה מגניבה, קיבלתי, איך אני לא מצלמת את זה לסרטון מה בתיבת הדואר שלי, וקיבלתי מלא דברים ממש מגניבים. אז כן, לא צילמתי את זה לסרטון ביוטיוב, יצאתי פרשית רצח, אבל כן צילמתי את זה לסנאפצ'אט וגם לאינסטגרם סטורי, אז אם אתם לא עוקבים בשני המקומות האלה, אני ממש ממליצה, כי אני מעלה לשם תוכן ממש מיוחד שקורה כזה אונליין, וכשאני לא מצליחה לשלוט בעצמי, החלטתי לא לצאת פרשית לחלוטין, ולמרות שהייתי גמורה מעייפות, שהשיער שלי לא הסתדר, חצי מהאיפור שלי בכלל ירד, החלטתי לא לוותר על ההזדמנות וכן לצלם לכם סרטון של החבילה הזו שקיבלתי מהאתר הפולני, אתר ליידי מייקאפ. יצאתי הזמנה לפני שבועיים, זה אתר שכולם מדברים עליו, והגיע גם תורי להזמין משם דברים. אני לא זוכרת מה הזמנתי, אני והזיכרון דג שלי, אז בואו נפתח את זה ביחד. וכן, למרות שהייתי גמורה מעייפות, הקמתי פה את כל הסט. אם ראיתם את סרטון מאחורי הקלעים, אתם יודעים כמה זה קשה. אז תעריכו אותי, תלחצו על הלייק, בואו נגיע ל-2,000 לייקים. יאללה, בואו נגיע ל-2,000 לייקים ונפתח ביחד את החבילה מ-Lady Makeup. זה ממש כמו קופסת הפתעות בשבילי, כי אני והזיכרון שלי, אני ממש לא זוכרת מה הזמנתי. טוב, קודם כל, כל מוצר ארוז פה בפצפצים, שזה אחלה שדברים לא יישברו. חולן פצפצים, מקורה. יא, זה המברשת שיער, הטנגל טיזר נראה לי. יש, הזמנתי את זה בכבשים! זכרתי שהזמנתי את המברשת הזאת, אבל לא זכרתי כי התלבטתי בין הכבשים, הדוגמה, רגע נפתח להראות לכם, ובין המין צבע ורוד פוקסיה כזה, ואני ממש שמחה לגלות שהזמנתי את הכבשים, כי הייתי בטוחה שהזמנתי את הצבע ורוד פוקסיה. אז כן, אני ממש ממש מרוצה מהמברשת שבחרתי דווקא את הכבשים, וזה שחור לבן וזה מתאים לי לאוטפיט של היום. זאת מברשת שיער כל כך מוכרת, כאילו כל העולם מדבר עליה, חיים לא ניסיתי אותה, יש לה צורה כזאת, היא מגניבה, היא נוחה לתפיסה ביד. היא הרבה יותר קטנה ממה שציפיתי, אני הייתי בטוחה שהיא תהיה הרבה יותר גדולה, והיא אמורה להבריש את השיער בצורה שהיא לא תכאיב לו ולא תתלוש שיערות. חייבת להגיד שהתחושה ממש מוזרה, זה תולש שיערות, אבל פחות, האמת שאם הייתי מברישה במברשת שלי זה היה תולש יותר. אאו! היי! איזה ברק! וואי, האמת שמה זה נוח לאחוז את זה ביד? האמת שכן. אני אשאיר לכם מחירים של כל הדברים שהזמנתי בקופסת המידע עם לינק לאתר הפולני, הנה ביצעתי את ההזמנה. מה זה? מסיר איפור! הזמנתי שני מוצרים של חברה שלא הכרתי אבל היא הופיעה ככה יחסית הרבה באתר. זה אני משערת, מייקאפ רימובר, כן, זה המסיר איפור דו פאזי. הייתי אומרת שהמסיר איפור דו פאזי מסיר את האיפור מהעיניים בצורה מעולה, זה בפעם ראשונה הוריד לי ממש את כל האיפור מהעין. נראה איך הוא מתמודד עם שפתון, אותו פעם. וואו, מרשים, אחד המרשימים. ואתם יודעים משהו? גם לא כל כך שומני. נראה לי שמצאתי את היורש של קרליין. אני כל הזמן אמרתי שאני לא רוצה את מסיר איפור דו פאזי, שיסיר את האיפור מספיק טוב כמו זה של קרליין, ומצד שני לא יהיה טו מאץ שומני. ונראה לי שמצאתי. אני מכתירה אותו בזאת בתור המסיר איפור דו פאזי הכי טוב שניסיתי ever ever ever. איזה כיף! בוא נראה אם החבר שלו, המים המיסלריים עושים את אותה הפעולה. אגב, עוד יתרון של שניהם זה הפמפר הזה, במקום לפתוח את הבקבוק, וזה אני שונאת את זה, זה קטע שהוא ממש פחות נוח לי, זה ממש נוח הקטע של הלחצן שפשוט אפשר לפתוח. תשמעו, יש מצב שמצאתי גם את המחליף המנצח לביודרמה, וזה יהיה מדהים, כי הביודרמה הוא ממש ממש יקר, והמוצר הזה היה ממש זול. אני ממש ממש אוהבת, הוא הוריד לי את כל האיפור בפאמפ אחד, הוא גורם לאור להרגיש שבנוחות הוא כאילו לא מייבש לי אותו, ואתם יודעים שיש לי אור יבש ומעצבן, אני מרגישה ממש סבבה עם זה, להפך, הרטיבות הזאת כן מרגישה כאילו יש פה טיפונת לחות, הוא מתאים לכל סוגי האור בעיקרון. וואו, אהבתי את הזוג הזה ממש, תקשיבו, אם אתם צריכים מסירי איפור טובים, אני עפה עליהם ואני הולכת להזמין סטוקים, הם מעולים. באתר הפולנים משלמים בזלוטי שהערך שלו סובב סביב השקל, אז רוב המוצרים שאתם תראו באתר בזלוטי זה יחסית דומה לשקל. ייי, אוקיי, הזמנתי. כמה, רגע, בעצם יש פה עוד דברים. מה זה? נראה לי הם עקפו כמה דברים ביחד. בואו נעשה לפי הסדר. זה הכי מרגש אותי. הזמנתי פלטה של דה באלם, חברת דרגסטור יחסית, אבל האריזות שלה
אוי, האריזות שלה, הן ממש ממש מזכירות לי את בנפיט. המוצר היחיד שיש לי מדה בלם זה השימר מרי לומינייזר שלהם, שאני מתה עליו, באמת, אחד השימרים הכי מומלצים שאני הכי הכי אוהבת. והזמנתי את הפלטה הזו, שזאת הפלטת to go, כן, אוקיי, אוקיי, תראו את הדבר היפה הזה. זאת פלטת בעצם נסיעות, הזמנתי אותה במיוחד ללונדון, אני אראה לכם בצד הזה. יש כאן בעצם גם שני גוונים לשפתיים, כמו ליפגלוסים כאלה, שמתאימים גם לסומק, ליפ אנד צ'יק. וחוץ מזה יש כאן גם את שני גווני הסמכה האלה, ויש כאן היילייטר, ויש כאן ברונזר, ויש כאן 9 גוונים של צלליות. ובקיצור, הדבר הדק הזה ששוקל כלום ושתיים, אני יכולה לשים אותו במזוודה שלי לטיסה, והוא יהיה סופר דופר שימושי. אימאלה. הצבעים, איזה יפים הצבעים של הצלליות. בקיצור, אני די משווה את דה בלם לבנפיט העממי, כי בנפיט זה חברה יחסית יוקרתית. גם המוצרים של דה בלם הם לא הכי זולים בעולם. הפלטה הזאת אני חושבת שהיא עלתה באזור 130 שקלים, אל תתפסו אותי במילה, אבל היא סופר שימושית, היא דקה, היא כלילה, יש בה כל כך הרבה דברים. וואו, היא מהממת, איזה כיף. הם ארזו לי פה, מה זה? יש מצב, נראה לי זה מתנה שהם צרפו לי, נראה לי שזה מין דברים כאלה שמכניסים את המברשת לבפנים ואז זה שומר עליה. אם אני מבינה נכון, אני כאילו אמורה להכניס מברשת איפור לתוך הדבר הזה, ואז זה שומר עליה בצורה טובה, מגניב. אז הם צרפו לי את זה בתור מתנה, כי אני בוודאות לא הזמנתי את המוצר הזה. אז כיף לקבל מהם מתנות, זה נראה לי סופר דופר מגניב. אני לא יודעת אם יהיה לי כוח באמת עכשיו לשים כל מברשת בצורה כזאת. אני משערת שזה טוב גם לאחרי שטיפה כדי שזה יתייבש ככה. אין לי שמץ של מושג, אם אני אמצא הוראות אני אשים לכם את זה גם בתיבת המידע, אבל תודה לאתר הפולני שצרפו לי מתנה. והנה הסיבה האמיתית למה ביצעתי את ההזמנה מהאתר הפולני. חוץ מזה שרציתי לעשות הזמנה כבר טריליון זמן, אבל זה היה הטריגר. צופה מקסימה שלי בשם ליאורה, שאני גם מכירה מחוץ ליוטיוב, המליצה לי בטירוף לרכוש את האין מגבת הזאת להסרת טיפור, שכל מה שצריך זה לשים את המגבת הזאת על היד עם מעט מים ולשפשף, וזה מוריד את כל האיפור בדרך קוסמית כזאת או אחרת. Only with water. אין לי מושג איך הדבר הזה אמור לעבוד, אבל זה מסקרן אותי בטירוף, ובגלל זה ביצעתי את ההזמנה מלכתחילה. אני מתה לנסות את הדבר הזה. הזמנתי לנסות כמה מברשות פולניות שאני לא יודעת אם זה שייך למותג של האתר עצמו, שזה שייך למותג אחר. יש את המברשת הזאת, היא מאוד מאוד מזכירה לי את הראש של ה-F, F משהו של סיגמה, הסופר מוכרת, הקבוקי השטוחה הזאת. היא נעימה רצח, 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 אז אני ממש רוצה לנסות את המברשות האלה. זאת מברשת שנראה לי תהיה מושלמת לקונטור, וזאת מברשת שנראה לי תהיה מושלמת להיילייט. איך אני אוהבת מברשות מניפה? הזמנתי את הלומי של לוריאל, ששמעתי עליו מלא דברים מדהימים, כולם באינטרנט אומרים שזה הפריימר הכי טוב בדרג סטוקר, ממש רציתי לנסות. אז קודם כל, יחסית ללוריאל, האריזה נראית ממש ממש יוקרתית וממש ממש מהממת. זה בסיס שאמור לתת מלא מלא אור וברק לפני השכבה של המייקאפ. פה עם הפריימר של ברברי לצורך העניין, אז בואו נראה, יש מצב שיש פה תחליף מהדרגסטור. אני לא חושבת שזה נמכר בסופר פארם או בפארמה הישראלית, תקנו אותי אם אני טועה, כי אני נסעתי וחיפשתי כמה פעמים בפארמים ולא מצאתי, ופתאום נתקלתי בזה באתר הפולני, אז זה מגניב. הזמנתי עוד פלטה של דה בלם, יאה, איזה כיף, לא הייתי בטוחה אם הזמנתי בסוף 2 או 1. זאת הפלטה הכי מגניבה שאני ראיתי בחיים. In the balm of your hand, זה בעצם כל המוצרים, המוצרי דגל של חברת דה בלם במוקטן בתוך הפלטה הזו. יש כאן 3 סמקים, אחד שנקרא Hot Mama, אחד Instant ואחד Cabana Boy, על כולם שמעתי, אף אחד מהם עדיין לא ניסיתי. ויש כאן את הברונזר הסופר מדובר של דה בלם, הבהמה מאמה. זה מדובר בערך ברמה שאני שומעת שמדברים על ההולה של בנפיט, שזה מלא, שזה חפירתי יותר, נכון? אז יש כאן את המוצרים האלה שזה ממש ממש מושלם, כי במקום לקנות עכשיו גדלים מלאים שאני רק רוצה לנסות, ואולי אני אוהב ואולי אני לא אוהב, פשוט קניתי פלטה אחת שמאגדת את הכל. וחוץ מזה, יש כאן צלליות כנראה שממש נחשבות שאני לא מכירה, בצבע אפרפר ובצבע חום ברונזי כזה, ועוד צללית בצבע סגול חצילי מדהים, עוד צללית בצבע מעין ירק רק כזה, והשימר כמובן, המרי לומינייזר, אחד השימרים שאני הכי אוהבת. וחוץ מזה, יש כאן עוד 2 גוונים לשפתיים וללחיים, ליפס אנד צ'יק. פלטה מדהימה למי שלא ניסה מוצרים של דה בלם, או למישהו שרוצה לנסות כמה מוצרים ולא רוצה לקנות אותם בגודל מלא. אהבתי ברמות, והאמת שגם היא יכולה להתאים לי לנסיעה, כשאני חושבת על זה, זה די אותו דבר. נכון, הזמנתי גם את הסט מברשות עיניים. רציתי לנסות גם מברשות יותר קטנות, וגם זה היה
כל כך זול שאמרתי, מה, אני לא אקנה מברשות עיניים, כי התחלתי בזמן האחרון לשים צלליות. כפי שניתן להבחין, קניתי כמה פלטות של צלליות, ואני ממש משתדלת בזמן האחרון לשחק עם זה יותר, גם באי לעשות לכם מדריכים כזה יותר מושקעים, והחלטתי שנמאס לי לנקות את המברשות עיניים שלי כל הזמן אלף פעם, וקניתי מברשות עיניים חדשות מאתר הפולני. הן סופר נעימות ממה שאני יכולה לגעת עכשיו, זה של אותה חברה כמו מקודם, רק שזה הגיע בנרתיק כזה, בגלל זה שכחתי על קיומן בעצם, זה נראה לי אש. ודבר אחרון שהזמנתי, שבגלל זה קצת באסה שהחבילה הגיעה רק שבועיים אחרי, למרות שתכלס הייתי צריכה להיות קצת יותר, איך אומרים, קצת יותר אחראית, הזמנתי פלטה של סליק, שזו חברה מאוד מאוד זולה יחסית, קצת מזכיר את NYX ואת סקארה לצורך העניין כאן אצלנו, רק שהם מאוד איכותיים, לא של סקארה איכותיים, לא של NYX, לא משנה. בקיצור, יופי. בקיצור, אני הזמנתי פלטה שתהיה לי טובה לפורים, רק שפורים כבר עבר, ובסופו של דבר גם התחפשתי לשינקיה, אז זה לא ממש שינה, עם צבעים פסיכיים ומפגרים לצלליות, כאילו כחול, ירוק, ורוד, זוהק. אבל מזל שפורים יש כל שנה, אז אני מאמינה שאני כן נמצא לאיזה שימוש, היא גם לא עלתה הרבה כסף בכלל. אני משער שאתם יכולים לראות את הפיגמנט, בואו נשים כזה על היד, וזה רק מתפיחה אחת. אני מאמינה שאני נמצא בפלטה הזאת שימוש, אפילו יש מצב, לא, אני לא אמיצה מספיק בשביל להשתמש בזה ביום יום, אבל נשמור את זה לפורים שנה הבאה. אני חייבת לכם כמה וכמה חוות דעת על חלק מהמוצרים שהזמנתי והראיתי לכם בסרטון הזה, חלק הצלחתי להכניס בעריכה וראיתם תוך כדי ממש איך הם עובדים, אבל חלק אני עוד אדבר עליהם, בטח במומלצים ומאכזבים או בדברים שהפתיעו אותי, או אני בטוחה שאני אמצא סרטון לדבר עליהם. אם יש מוצרים שסקרנו אתכם ואתם רוצים לרכוש אותם, אני כמובן אשאיר לינק ישיר בקופסת המידע. האתר הוא בפולנית, ראו, הוזהרתם, תיכנסו אליו דרך הגוגל חום ואז תלחצו על תרגם, בוא נתרגם לכם לאנגלית או לעברית. אל תשכחו ללחוץ על התמונה הזו שכאן כדי להירשם לערוץ ולעזור לנו להגדיל את הקהילה המהממת שלנו, וכמובן ללחוץ על התמונה של הפעמון כדי לקבל התראה כל פעם שעולה סרטון חדש וכדי שלא תפספסו שום דבר. תכתבו לי תגובה למטה ותעשו לייק לסרטון, אני אוהבת אתכם המון המון המון, וניפגש בסרטון הבא. ביי!